אז תראו פה בן אדם שאומר, תשמע, אתה משתמש בטיק טוק, וזה גם כן עובד על חשמל, אתה לא חושב שזה סותר את הטענה שלך שחשמל זה לא טבעי? אתה טוען כאילו, אני טוען שחשמל זה לא טבעי, אסור לנו להשתמש בחשמל לפי חוקי הטבע, זה משחית את העולם. באמת, זה באמת לא טבעי להשתמש בחשמל, פשוט מאוד. יש הבדל בין השחתה מיותרת, כמו בן אדם שעושה ניסויים על מה יקרה אם הוא יצליח לפוצץ משהו, וזה כאילו זה השחתה מיותרת, לא צריך את זה כדי לחיות, או בן אדם שמדליק נרות לשבת, לחנוכה, לכל מיני, כן, השחתה מיותרת שאפשר לחיות בלי זה, או תפילין, או כל מיני שיבושים כאלה. לא צריך להשחית, לא צריך לרצוח חיות, יש לנו פירות שאפשר לאכול, והסברנו איך לאכול אותם בלי להשחית אפילו את הפרי שאכלנו. אז יש הבדל בין השחתה מיותרת לבין השחתה מינימלית, שהיא הכי פחות שאפשר, וגם היא, אתה לא שואף להמשיך איתה לנצח, אלא אתה מנסה לצאת לעבר מצב שבו לא תצטרך יותר להשחית. החברה כיום מכריחה אותנו, אם זה הבנקים, ואם זה הפירות, הכל מגיע בצורה מושחתת, ואם אני אלך בגישה הזאת שאני לא רוצה להשחית שום דבר בכלל, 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 אז אין לי אפשרות לחיות כרגע. אין לי אפשרות. אני חייב להשחית משהו שהוא הכי פחות גרוע שאפשר, על מנת שנוכל לשרוד ולהגיע אל השלב הזה, שבו אני יותר לא אשחית שום דבר. אז למה אני משתמש בטיק טוק? מסיבה מאוד פשוטה. החברה היום גרמה לעולם להיערף באופן שאין לי דרך ללמוד מהסביבה הקרובה את כל חוקי הטבע שאני צריך ללמוד. זאת אומרת, אני בלית ברירה כדי לדעת בכלל מה צריך לעשות בעולם, מה טוב, מה רע, איך ללמוד חוקי טבע, תופעות טבע, אני נאלץ ללמוד דרך האינטרנט באופן שאני צריך להיות הכי פחות גרוע שאפשר בכל רגע נתון. זאת אומרת, החשמל גם ככה נוצר. גם אם אני אשתמש בו וגם אם לא, חברת חשמל ממשיכים להשתמש באותו תהליך, באותה כמות, עושים את אותה עבודה כל הזמן. בשביל להטעין את הפלאפון הזה, לא נוצר יותר חשמל. עם זאת, אני לא שואף להשתמש בטכנולוגיה הזאת כל החיים. יש לי שאיפה ברורה להגיע לשלב שבו יהיה לי משק חקלאי משלי, ואני לא אצטרך יותר להשתמש בשום טכנולוגיה הרסנית. אז על הדרך אני גם אוכל לעזור לאנשים עם מחלות כרוניות להחלים מכל מחלה טבעית כמעט, פשוט מאוד באמצעות תזונה פירותנית, אנשים יוכלו לבוא, להתארח אצלי במשק. עד כאן, חברים, נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי.